אם אדם היה אומר לי לפני 30 שנה שהיום אני דוקטור, הייתי צוחקת בלי סוף. אני בטוחה שאנשים שחשבו שאני השתגעתי או שאני הוזה ומדברת שטויות. אכן, אכן, שטויות. אישה לומדת, זו כללה למשפחה, כללה ממש לא, זו צרה, אפילו אסון. בחורה ערבייה תצא מהבית, תיסע באוטובוס לבד לתל אביב או לירושלים, לבאר שבע על מנת ללמוד, אוי לא, בושה וחרפה. אישה צעירה, בת 18, יוצאת מחיק המשפחה המסורתית להיות בקהילה מעורבת, צעירים וצעירות, ללא השגחה, או לא, אסון נוראי, צצה מתקתקת. חבלה חמורה ביסוד של הכבוד של החברה. לפני 30 שנה, נשים לומדות זה כאילו לטוס ללא הכוונה ונגד המסלול. אישה ערבייה מוסלמית אשר חיה בעיר מעורבת, עיר מעורבת, יהודים ערבים, אוי לא הערבייה הזאת, עוד תלמד להתנהג, להתלבש, לצאת, לבלות כמו היהודיות, האם ישנה סכנה יותר חמורה מסכנה זו? אוניברסיטה? מה? השתגעתם? תסיימי תיכון, אז נדבר. אני זוכרת שבכיתה י' חלק לא קטן מהבנות אשר למדו בכיתה היו מאורסות. היו שתי בחורות שהתחתנו בכיתה ט', כמובן לא המשיכו ללמוד. תמונה אשר נחרטה לי בראש וכל הזמן חיפשתי דרכים לנפץ אותה. דרכים להמשיך בצעדים בטוחים תוך שמירה על החלום שלי ללמוד ושמירה על המשך החיים שלי שלא יפגעו בי פיזית. כי נפשית הפגיעה בוצעה בצורה הכי טובה מיום שנולדתי בו. אהה, יום הולדתי זה יום עצוב לסבתא. הולדת בת דבר קשה שעדיף שהמשפחה לא תחווה. עם זאת, במקרה שלי המצב מוזר ביותר. עד היום, בגיל 50 פלוס, לא הבנתי למה התאכזבו מאימי שילדה אותי. הרי אני בת אחרי 4 בנים. תמיד שמעתי משפט, מהיום שנולד, הבאת איתך אינטיפאדה. קלקלת לאמך את שורת הולדת הבנים. מיום שנולדתי, אימי הפסיקה להיות הקלה המועדפת, כי אכזבה. אחרי 4 בנים מעדה וילדה בת. ואז התחילו אמרות התנחומים. אל תכעסי, הבאת בת שתעזור לך בגידול הבנים. היא תהיה העזר שלך מול הבנים. אלי ג'אבל בנת וג'יבל ולד. אלמרה היי גלטה, בס الاساس موجود. מברוק البنت, אינשאללה בתחלי אחוותها. يلا الله حبك وبعت لك مين يساعدك على تربيه الاولاد هائمت كان يرش صدقوا والمسلول شوخان لي يادتي يخولتي وافילו اצלחתי لتصعد بو كما تخنن يلدى بات 6 منكه شمرت على اخيها الجدولين ممنا وكموفان سدرات هولادات لو هفسيكه واخري نولدوا لهن עוד اشته بنات بش مزال. עם זאת, כל צעד אשר תוכנן לי, במקביל הצלחתי לתכנן לעצמי מסלול נגדי בצעדים יותר קטנים, זהירים, השקעתי בלימודים, הצלחתי והצטיינתי. אין ספק שזה הביא מעט קנאה, מהסובבים ובמיוחד מהאחים הבנים. אך ידעתי לשמור ולהיות מאוד זהירה, בצעדים שלי שלא אסכן את התכנון והמטרה שהצבתי לעצמי. אני אסיים תיכון ואהיה סטודנטית, וכך היה. דרך ארוכה וקשה, מלאה באבנים, קוצים, חסמים, שמנעו ממני ומאלפי נשים לממש את עצמן. מסורת, מנהגים, העטופים בשם הדת, חסמו את דרכן של הרבה נשים בעלות פוטנציאל. הרבה כישרונות שנרמסו בשם המסורת והדת. לפני 30 שנה, הנשים אכן חלמו, אבל היה מי שהצליח להאיר אותן
מהחלום, אם זה בדיכוי נשים, באמצעות חתונה בגיל צעיר, למנוע מהן לצאת ללמוד, והיו מצבים לא מעטים בעיר רמלה, שהוציאו צעירות להורג בשם חילול כבוד המשפחה. החלום ללמוד, לעבוד ולהפוך לעצמאית, כלכלית וחברתית, זה הצעד המסוכן שיכל לסכן כל אישה. גברים חששו מהתקדמות ומעצמאותן של הנשים. עצמאות נשית תגרום לחוסר שליטה של הגברים על הנשים, מצב עורר דאגה רבה בקרב החמולה. אי שליטה בנשים פירושו שהן יפסיקו להיות שפחות בבית ובמיטה. פחד מנשים חזקות ליווה אותי בכל דרך, או בעצם כל צעד אשר דרכתי. היו ימים שהיה עליי לבחור בין החלום שלי או החיים שלי. כן, רוב הנשים הערביות נעמדו לא פעם במצב שהן חייבות לבחור באיזה צורה למות. אין ברירה, המוות הוא התוצאה הוודאית שאין ממנה מנוס. רק תבחרי באיזה צורה את רוצה למות. מוות עם כבוד או מוות רומס. אני בחרתי מוות עם כבוד. מה זאת אומרת? זאת אומרת לוותר על הנשיות שלי, הילדות, התחביבים, והכל למען מימוש המטרה. לעבוד מסביב לשעון, לנקות, לבשל, לטפל באחים קטנים, כאשר אני עדיין ילדה אשר זקוקה לטיפול ותמיכה. זו בחירה שלי למות בכבוד. במקביל, חוסר שינה, כי בזמן שהייתי אמורה לישון, למדתי, הכנתי שיעורי בית, והתכוננתי לבחינות. אני זוכרת שבחינות הבגרות למדתי משעה 12 בלילה עד הבוקר. יצאתי, נבחנתי וחזרתי לעבודות הבית. מספר פעמים איבדתי את ההכרה מחוסר שינה וכמובן מחוסר תזונה. הצלחתי לרצות את הסביבה כאשר אני עם נחישות להצליח במטרה. אבל אתם יודעים, למרות הסיפור שסיפרתי והעוצמה הרגשית שבתוכו, אבל דבר אחד הוביל אותי, הנחישות לממש את המטרה. היום, כשאני מסתכלת על העבר ועולה ברשת מעל סיפור חיי, אני שואלת את עצמי, אוי, מאיפה הבאת את הכוח להצליח ולהיות מה שאת? תשובתי מאוד פשוטה. הכוח מהבטן, מהרחם, מהיותי אישה. אישה שהצליחה מהיום שהכירה את עצמה, לזהות את הכוחות שיש בה. הצלחתי לזהות וגם להשתמש בכוח שלי במקום ובזמן הנכון. מגיל קטן הצלחתי להמציא לעצמי בועה חמה, עדינה ועוצמתית. בועה אשר עטפה אותי בכל צעד. בועה מהכוחות שלי, מהאני מאמין בי, מהרצון שלי להצליח. אכן, לכל אחד מאיתנו יש את הכוחות הטמונים באמונה העצמית ולהיות זהירים. ומה שגם חשוב זה להבין שכל דבר בחיים יש לו מחיר, ואני אומרת שהמחיר ששילמתי היה שווה. אין כמו עצמאות, הצלחה ומימוש עצמי. היום מצבנו, כי האמנו בכוחות שלנו, הצלחנו להציב מציאות חדשה. בעשור האחרון חל זינוק של כ-60% מהסטודנטים הערבים הם נשים. ומכאן אני קוראת לכל הנשים בעולם בכלל ובחברה הערבית בפרט, היכולת והכוחות שבנו נמצאים, העיקר להאמין ולתת להם את המקום, ותמיד לא לשכוח ולא לוותר שהמחיר שאנו משלמות הוא שווה. תודה.